אתרוג זהב ברוך הבא, יחד את החתכות בלולב עד הסטרה, אוהב תשמח מאוד ובמעגל נרקוד, ובמעגל נרקוד. או למשל השיר הזה הוא כותב לנו: חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך, הרחבים מסתובב גילי ילד רך. חנוכה, חנוכה, סביב ספסל, סף סף סף, סף סף סף, נעים וטוב. אתם זוכרים שהתחפשתם לא מזמן? ובפורים, לפורים הוא כתב למשל את השיר הזה: אני פורים, שמח ובדרך, הלא רק פעם בשנה אבוא להתארח. לה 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 לה. בעוד כמה שבועות אנחנו נשיר את השיר לכבוד חג שבועות. סלינו על כתפינו, ראשינו עטורים, מקצת הארץ בנו הבאנו ביקורים. מיהודה והשומרון, מן העמק, מן העמק והגליל, בנו